גיבלת לך פסטה. סבבה. כן, יואב, הנה, כמו שאתה אוהב. פסטה וקציצות שלא ייגע בפסטה, וסלט שלא ייגע בקציצות, ועגבניות שלא ייגע בסלט, חס וחלילה. חסה שלא ייגע גם כן בעגבניות, ורוטב לסלט שלא ייגע בסלט, אוקיי? אוקיי, מלפפון חמוץ, שלא ייגע ברוטף. זיתים, שלא ייגעו במלפפון חמוץ, חס וחלילה. אפונה וגזר, הנה אפונה, הנה הגזר. וחומוס, שלא ייגע בתחינה. ופירה, שלא ייגע באורז. ותיאבון, ילדים. תודה. היי. אני חייבת לשירותים, חייבת. מה זה? למה יש פירה באסלה בשירותים? אסור שהפירה ייגע באסלה? שנייה.